השבוע בסדר חברתי. אחרי שנים של הצנעה תקשורתית, החרם על ישראל הגיע לכותרות. They really changed public opinion in the Netherlands and even in a country that has been historically really supportive of Israel. בית ספר ביאליק-רוגוזין, לא לילדי ישראלים. ישראלים לא ילמדו בביאליק-רוגוזין, שזה בית ספר למאגרי עבודה. 20 שנה לטבח שביצע גולדשטיין, 20 שנה למדיניות ההפרדה בחברון. Question is, where is the red line go? What do you call defensive and what do you call offensive? על האופן בו המאבק הפלסטיני מסוכר בתקשורת הישראלית. גם לנו כצרכני תקשורת יש אחריות להטיל ספק במידע ולנסות להבין אותו ולהבין את המורכבויות שלו. הצגת הפרינג' הטווס מסילואן הגיעה ליפו. ותתמות זה ימוק! שום תעבל לי! המאבק על הבית ברמיה. המושג הזה של לפנות אנשים מאדמתם בגלל שהם ערבים ולהביא יהודים לגור במקומם זה אפרטהייד. הזמנה לסיור בקובסי ורמיה ביום שישי הקרוב. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בשבועות האחרונים הפך החרם מנושא שכמעט ולא מדברים עליו לנושא חם. למרות שאנחנו לא אוהבים זאת, ההשוואה בין מה שקורה כאן לבין מה שקרה בדרום אפריקה הפכה למקובלת בעולם. שם שלטון ההפרדה התמוטט בזמן שרוב מוחץ של הלבנים עדיין תמך בו. ההנחה שהציבור הישראלי יסכים מרצונו להפסיק את השליטה בעם אחר ללא לחץ חיצוני נתפסת כשגויה. בתקשורת הישראלית מציגים את פעילי החרם כאנטי-ישראלים ואף אנטישמים, אבל לא ממש שמענו את כולם. The Netherlands is one of the core members of the European Union, and Israel has always relied on the Netherlands to as a base for support, and that even in the Netherlands right now major companies are starting to disinvest, and the reason for this has a lot to do with the war against Lebanon in 2006, the war against Gaza 2008-2009, and then the attack on the Gaza Freedom Flotilla. They really changed public opinion in the Netherlands, and even in a country that has been historically really supportive of Israel, I think the majority of the people right now no longer believe that it's just a matter of Israel defending itself. יש היום תנועת חרם בכל מדינה מפותחת, וגם בהרבה מאוד מדינות מתפתחות. כלומר, זה באמת כבר תנועה עולמית. יש קהילות יהודיות בצפון אמריקה ובאירופה שמעורבות מאוד בתנועת החרם, וזה גם מאוד עוזר להבין שלא כל יהודי הוא בהכרח ציוני, ולא כל ביקורת על ישראל היא אנטישמיות. מה בעצם ישראלים אומרים לעשות? אז הפעולה שהם צריכים לעשות היא פעולה קצת אחרת, לא רק לא לקנות בסופר, אלא לנצל את העובדה שהם נגיד מבינים עברית ושהם מכירים את החברה הישראלית, כדי לעזור למטרה המרכזית של החרם. בקרב הציבור הישראלי היו כאלו שנמנעו מרכישת מוצרים מההתנחלויות כבר לפני עשרות שנים. זה אולי השקיט את המצפון, אך דבר לא השתנה. על פי העיסוק הפוליטי והתקשורתי בימים האחרונים, נראה כי החרם העולמי כבר החל להשפיע בפועל. השנה החליט משרד החינוך כי הנושא השנתי בו יעסקו בבתי הספר והגנים יהיה האחר הוא העני. בתל אביב, העיר הקוסמופוליטית, היה ניתן ליישם את הערך הזה הלכה למעשה, אך בדרום תל אביב, הילדים כנראה ימשיכו ללמוד על העני והאחר מהספרים ולא מהחיים. על ההפרדה הגזעית במערכת החינוך של עיריית תל אביב, בכתבה הבאה. מעל 2,000 ילדים למאגרי עבודה ומבקשי מקלט חיים בישראל. מרביתם נולדו כאן, דוברים עברית ומתחנכים במערכת החינוך הממלכתית. מאות מהם המתגוררים בתל אביב לומדים בבית הספר ביאליק רוגוזין שברחוב העלייה. למרות היעדר בתי ספר באזור, כמעט אין ילדי ישראלים בביאליק רוגוזין.
תגיד, יש הרבה ישראלים בבית ספר? ניסיתי לברר מה אומרים במוקד הרישום של עיריית תל אביב להורה שבנו שובץ לבית הספר ביאליק רוגוזין והוא לא מרוצה. שלום, תודה שהתקשרתם אל עיריית תל אביב יפו, המחלקה לרישום גני ילדים ובתי ספר יסודיים. שלום, שלום. שלום, הבנתי שהאזור רישום שלנו זה ביאליק רוגוזין. נצטרך להירשם לבית ספר הזה ואחרי זה אתה מבקש טופס העברה. זה יעבירו אותי בקלות, זאת אומרת... כן, מבקשים טופס העברה, כן. לא עושים בעיות בדרך כלל, מבקשים ואנחנו מביאים את זה, זה טופס, אתה ממלא את זה. הורים לילדים בשכונת פלורנטין ששובצו לבית ספר ביאליק רוגוזין הופתעו לגלות הסתייגות מיוחדת בטופס הרישום הסטנדרטי שנשלח לביתם בחודש האחרון. קיבלנו את טופס ההרשמה, ובתוך טופס ההרשמה מצוין בית הספר שאליו אנחנו שייכים, והיה מצוין ביאליק רוגוזין, כיוון שאנחנו תושבי שכונת פלורנטין, עם כוכבית קטנה שצמודה לשם הבית ספר, שמציינת שהשיבוץ הוא לא סופי. כשהייתי בפגישה בעיריית תל אביב, במנהל חינוך, מה שנאמר על ידי גורמים רשמיים, הוא שאנחנו אמורים ללכת עם טופס ההרשמה לביאליק רוגוזין, מיד לבקש טופס העברה, כיוון שהכוונה היא שהורי השכונה הישראלים לא ילמדו בביאליק רוגוזין, שזה בית ספר למאגרי עבודה. כל בתי הספר מסביב מלאים. כשהגעתי לפתחו של בית הספר, כבר עמד השומר, הוא אמר, צריכה לבוא עם טופס הרישום, מיד תקבלי טופס העברה. בדרך כלל הורים נאלצים להיאבק ברשויות כשמדובר בשינוי השיבוץ. לא כך בביאליק רוגוזין. ההפרדה המחלחלת שנוצרת עם הזמן הפכה למעגל קסמים. הורים משובצים לבית הספר, מבררים בעירייה, מגיעים לחתום על טופס ויתור, ובכיתות אין תלמידים להורים ישראלים. הורים מהשכונות הקרובות מדירים את רגליהם מבית הספר בכל מיני טענות וטיעונים לכאורה של בגלל שבית הספר מלא במאגרי עבודה, מה קצב ההוראה, מה קצב השפה העברית, ומה שנוצר בפועל הוא גטו של מאגרי עבודה. למרות שבית הספר מותק כמוסד לילדי מאגרים, הוא דווקא כולל יום לימודים ארוך, לימודי העשרה, ספרייה חדשה מצוידת באמצעי אוריינות, יש ארוחות חמות, צוות פדגוגי מקצועי ואווירה חינוכית וחמה. ועדיין, ההורים באזור בוחרים שלא לשלוח את ילדיהם לשם. ביאליק רוגוזין, שלום. שלום, אני רק רוצה להבין, אם זה בספר כל כך טוב, אז למה יש כזה מיעוט של ישראלים? יש פה מלא מלא אריתראים וכושים ואפריקאים ותאילנדים ופיליפינים, ולא כל אחד עושה את זה. לא כל אחד רוצה שאני חיו בבית ספר של דתים, אוכלוסייה כזאת. אבל תכף, בית ספר הרמה פה מאוד מאוד גבוהה, אין ספק. זה מה שאני שמעתי. בין ילד שלה ידעו מה שמגיע לי לרשום פה בבית ספר, וההורים לא רוצים שיהיה בבית ספר הזה, הם מעבירים אותו, הם לא ישאירו אותך פה בכוח. נודע לנו לאחרונה שעיריית תל אביב לא חפצה שנרשום לשם את הילדים שלנו, בכדי שלא יהיה ערבוב בין תרבויות, בין ילדים, לצערי הרב. אני בשאיפה כן לרשום את הילדה שלי לשם, כן ליהנות מהירבוב הזה. חשבו מראש שאני לא רוצה ללכת, לוותר על, לחתום על ויתור. אני הזדעזעתי. הישראלים שבכל זאת לומדים פה, איך הם משתלבים? מבחינתם הם לא באמת רואים את ההבדלים האלה. מנהל החינוך העירוני כבר החליט עושה הרושם כי מוטב לבודד את ילדי המאגרים בדיוק כפי שנהג משרד הבריאות כשהקים מרפאה מבודדת למאגרים ופליטים, גם היא בדרום תל אביב. כמו בבריאות, גם בחינוך, העירייה חושבת שלא נרצה להושיב ילדים שאינם ישראלים בסמיכות לילדים שלנו על אותו הספסל. מעיריית תל אביב נמסר. בכל התפסים הנשלחים להורים בכל רחבי העיר, מופיעה הערה על פי השיבוץ אינו סופי. באזור בו ממוקם בית הספר ביאליק רוגוזין, ישנו מיעוט תושבים בעלי אזרחות ישראלית, ועל כן מספר התלמידים הישראלים הלומדים בו נמוך בהתאמה. ניתן לראות כי כולם לוקחים חלק בהפרדה הגזית, פקידים, אנשי חינוך, העירייה וכמובן ההורים. ההזדמנות החינוכית לחשוף את הילדים אל האחר מוחמצת, ומי מפסיד מזה? ההורים והתלמידים בשכונות הסמוכות שהיו יכולים ליהנות מבית ספר קרוב, מושקע וקוסמופוליטי. ולנושא אחר לחלוטין. פברואר 1994, פורים, 5 בבוקר.
במהלך תפילות יום השישי בתקופת הרמדאן, טבח ברוך גולדשטיין במתפללים מוסלמים במערת המכפלה, הרג 29 ופצע 125. החודש יצוין 20 שנה לטבח, המהווה אירוע הטרור היהודי הגדול ביותר. אך יש פחות מודעות לאופן בו הפך הטבח את מציאות חייהם של הפלסטינים המתגוררים בחברון למציאות של הפרדה פיזית, חוקית ודתית. התלווינו לאחד מהסיורים שקיימו שוברים שתיקה בחברון. About 180,000 Palestinians, 850 settlers, 650 combat soldiers who guard them on a day-to-day basis. So one comes to wonder, how come, when this is the ratio between security personnel and settlers, law is not enforced, right? It's like imagining Jerusalem with 500,000 policemen. And that's where I think we start to hit the point. And the story is that the lack of law enforcement in Hebron is based in the law. How do you protect 850 settlers in a city center of 180,000 Palestinians? And the answer of the Israeli military is, you create sterile buffer zones between both communities. The way it works is that every settler above the age of 18 who doesn't have a security file in the Secret Service has a right to obtain and to get a semi-automatic weapon for free from the government, okay? The logic is self-defense, of course. But it's not always being used as self-defense. Question is, where is the red line go? What do you call defensive and what do you call offensive? A person needs to judge according to his own value system whether this is defensive or not. כידוע, גולדשטיין הפך למיתוס וקברו לאתר הנצחה ומורשת. בין חוויית המציאות הפלסטינית לבין המציאות כפי שהיא מוצגת לישראלים בגופי התקשורת המרכזיים, יש פער של אינטרסים, תפיסות פוליטיות, בורות, פחד וזרות. תנועת לוחמים לשלום מקיימת סדרת מפגשים בשם לומדים שלום, העוסקים בסכסוך הישראלי-פלסטיני. השבוע יוחד המפגש לאופן בו המאבק הפלסטיני מסוכר בתקשורת הישראלית. אם אני מתקשרת כמישהי שעושה הרבה פעילות תקשורתית עם כל מיני פעילות ופעילים בשטח לעיתונאי ואומרת קרה X או Y, הרבה פעמים הוא לא יעלה את הידיעה לפני שדובר צהל אמר שזה אכן קרה ואיך בדיוק זה קרה. אותי הצטטו בתור גורמי שמאל אמרו או פלסטינים טוענים ודובר צהל יצוטט כאמת לאמיתה מוחלטת לחלוטין. אז לא יצוטט. זאת תהיה הידיעה, זאת תהיה האמת בעצם. כי הם יודעים שיש מדדי רייטינג, ושבמדדי רייטינג כל כתבה שאיכשהו מזכירה פלסטינים, הרייטינג יורד למשך הכתבה, כאילו צונח, וזה 40-50%, וכאילו חוזר בסוף הכתבה הזאת. נפגשתי לפני כמה זמן עם אהודי ארי, ודיברתי איתו, אמרת לו, כאילו, בוא נגיד שעכשיו יש איזושהי התקוממות פלסטינית משמעותית, נגיד שיש מלא הפגנות, כאילו, ברחבי הגדה, איך אתה חושב שזה סוכר? אז מה, או שזה לא סוכר, או שזה סוכר רע מאוד בגלל שאין לנו כתבים שמכירים את השטח, אין לנו אף אחד שמסתובב ומכיר. ובתור צרכני תקשורת זה משהו שנורא חשוב שאנחנו נהיה מסוגלים לדעת. אם היינו הולכים 10 שנים אחורה, אז לא היה לנו אפשרות לחפש אולי מקורות מידע אלטרנטיביים, אבל היום הדברים האלה קיימים. אז גם לנו כצרכני תקשורת יש אחריות להטיל ספק במידע ולנסות לברר אותו ולהבין אותו ולהבין את המורכבויות שלו. במהלך המפגש חשפו יעל מרום וחגי מטר יוזמה להקמת אתר חדשות עצמאי שהם יהיו אורחיו ושיפעל במתכונת של בלוגרים בדומה לאתר 972. למי שמכיר את 972 הוא יהיה דומה יחסית ל-972 אבל בעברית, אתר חדש של חדשות ודעות בעברית, שהכותבים בו יהיו האנשים שנמצאים בשטח, כלומר יהיו כותבים ישראלים ופלסטינים שהם כאילו פעילים בשטח, שנוכחים בכל רחבי המרחב בגדה ובעזה וביישובי פריפריה. נתרגם ידיעה על הפגנה ברמלה ונראיין מישהי ברמלה שמשתפת בהפגנה הזאת ונביא את זה אצלנו. עיתונאים ידעו שזה מקור ידע שאין להם במקום אחר. אנחנו מקווים שעיתונאים יבואו ויוכלו לעשות פולו-אפים כאילו משם ולהתחיל לעצב מחדש את השיח בכלים חדשים לגמרי שיאתגרו את השיח הקיים, זאת השאיפה. האתר שיחה מקומית צפוי לעלות בחודש מרץ. שיהיה בהצלחה. את הדיון המלא ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית. הכפר הפלסטיני סילואן, היושב על אתר עתיקות בסמוך לחומות העיר עתיקה בירושלים, הפך מזמן לסמל הציונות של מפעל ההתנחלויות. הצגת הפרינג' עטורת הפרסים, הטווס מסילואן, הועלתה בסוף השבוע בתיאטרון הערבי-עברי ביפו במסגרת פאנל שעסק במצבם של תושבי סילואן. תפור, פתאום, כן. אה! איזה
הסיפור של סילואן הוא סיפור שבו המדינה עשתה יד אחת עם עמותות מתנחלים. סוג של מניפולציה פוליטית, היסטורית, מסוג מאוד מסוים. איך אנחנו גם משתלטים על המקום וגם משתלטים על הנרטיב, משתלטים על הסיפור. כל ההיסטוריה היהודית שלנו תונח לפנינו כאן. ההצגה מתרחשת במספר חללים כדי להמחיש את חוסר האונים, תחושת המצור ואיבוד האחיזה של התושבים במקום. הסצנות נכתבו בהשראת סיפורים אמיתיים. הבית הזה שייך לי. כולם אומרים שקט יסמין יש מלחמה, במקום להגיד שקט מלחמה. יסמין עכשיו שאלה. הלכתי לעשות גבות בסלון יופי, זה המקום של אנשים שהכל מדברים עליו שם. גילינו שגם יש מצלמות בתוך סלון יופי, שהיא מצלמת את הרחוב בחוץ, אז לא רק הם, הישראלים, מצלמים את הפלסטינים, אלא גם הפלסטינים מצלמים את עצמם ומצלמים את הרחובות. השטח שבו הם גרים לאט לאט בעצם נחמס, עכשיו בצורה מאוד מתוחכמת, כי במקום שזה יעשה על פני השטח עם טאבו, וזה נעשה ממש מתחת לרגליים שלהם. צחקנו הרבה בהצגה הזאת, אבל המתנחלים או המדינה עובדת בצורה מאוד מאוד חכמה, מאוד מאוד מתוחכמת. זה די דומה לשייח' ג'ראח, רק זה הרבה יותר אלגנטי משייח' ג'ראח, זאת אומרת, מכיוון שזה נעשה בשם איזשהו אתוס. אתר העתיקות, כביכול נאיבי והתמים, הוא בעצם הכלי המרכזי להצדיק את ההתנחלות בכפר. ואת התמות, זה עמוק! שום תעבל נושא נוסף שההצגה נגעה בו היה מעצרי הילדים בסילואן. לאחרונה הפקנו בטלוויזיה החברתית כתבה מעמיקה בנושא זה, כדאי לצפות. ומכפר לכפר. רמיה הוא כפר בדואי לא מוכר, הקיים עוד מלפני קום המדינה, ומוקף בשכונותיה של קרמיאל. למרות שאדמות הכפר רשומות על שם התושבים בטאבו, אסור להם לבנות על אדמתם. ביום שני השבוע התקיים דיון בוועדת הפנים של הכנסת בעניינם. מהדיון יצא קריאה למנהל מקרקעי ישראל ולעיריית קרמיאל ליזום מסע ומתן עם התושבים ביחס להמשך מגוריהם במקום וכן לחברם למערכת המים והחשמל. על מנהל מקרקעים להוסיף את התושבים עוד חלקות, לתת לכל משפחה חלקה שיכולים להתגורר ולגור ברמיה. אנחנו חיים על אדמות, טאבו, בואו נחלק אותם כמגרשים ולגור כמו השכנים שלנו. השכנים שלנו, אנחנו, יש לנו יחס טוב, גרים ביחד, יהודים ובדואים ביחד. מה הבעיה? התושבים הם רוצים לחיות ביחד, אבל השלטון הוא לא רוצה את זה. ב-76, בעיצומה של תנופת יהוד הגליל, הוצא צו הפקעה לאדמות רמיה בטענה של צרכי הציבור. לאחר מאבק משפטי, ב-95 הוסכם כי התושבים יפוצו באדמה חלופית בקרמיאל, שאכן הותרה על ידי העירייה. המנהל ורשויות המדינה לא עמדו באותו הסכם. ועכשיו, אחרי 20 שנה, הדרישות והצרכים של אנשים הם הרבה יותר גדולים, פי כמה. ב-2009 פסק בית המשפט המחוזי בחיפה כי המנהל הפר את ההסכם, וכי קיום ההסכם כמו שהוא, במצב הדברים נכון להיום, אינו אפשרי. אנחנו נגד בכלל המושג הזה של לפנות אנשים מאדמתם, בגלל שהם ערבים ולהביא יהודים לגור במקומם. זה אפרטהייד. ב-2013 התקבל פסק דין חדש במחוזי, שהתעלם מההחלטות הקודמות וקבע כי מי מתושבי רמיה שלא יחתום על הסכם פינוי עם המנהל תוך 90 יום, יחשב כמבטר מרצונו על הפיצוי שסוכם לפני 20 שנה. מאבקם של התושבים עבר לבגץ ומחאתם הציבורית ממשיכה. ולפני סיום ובאותו עניין, ביום שישי הקרוב התקיים סיור בעקבות פזורות הבדואים בין משגב לקרמיאל. הסיור, שמאורגן על ידי האתר דוגרינט, יכלול ביקור בקובסי שליד לבון ובשכונת רמיה בקרמיאל, במטרה להיחשף לסכסוך התושבים עם הרשויות ולמאבקם. נקודות המפגש והיציאה לסיור בלבון צפונית לקרמיאל. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.